יכול, אבל אני הייתי צריך להגיד, הייתי בא יותר מוקדם. אני לא יכול להגיד, יש לי דברים כאלה, אני אפילו להגיד לך פחות, אתה תצא למה זה בעיר. בוקר. היי, גייס. עדי זכריה מאלעל ודרור מורד מתמי 4, ספקית המים החדשה שלנו. וכמובן את השחקנים החדשים. סליחה, אלדד, אני מתנצל ששמעתי את שמך. אלדד בוקשפן כמובן. כמובן אני רוצה לקדם גם את השחקנים החדשים שלנו. I'd like to welcome all the new players for Maccabi Tel Aviv for this season. Marcus Gori, Quincy Lewis, David Buffenthal, Ben Hudri. בוקר טוב לכולכם, ותודה שאתם נמצאים איתנו. זו מסיבת העיתונאים המסורתית שלנו לפתיחת עונה, כפי שאנחנו רגילים לעשות מדי שנה בשנה. להנהלת מכבי ולקונטרים של מכבי, לכל אנשי התקשורת ולשחקנים החדשים.
והוותיקים. Good morning to all the new members of the club, as well as the rest of the people. לפני שאני אתחיל לצד המקצועי, אציג מכבי. קודם כל לנדב הנפלד, לאריאל מקדונלד, ולניין הוכמן, שלושה שחקנים שהיו איתנו בשלוש השנים האחרונות, שלוש שנים מאוד מאוד שברה, ויחד עם שלושת הקודמים היו בהחלט אנשים מאוד מאוד נערצים שהם רוצים לחזור ל-NBA. חלק מהשינויים להשאיר בקבוצה את האטרקטיביות שהייתה, ומעל הכל רצינו להביא שחקנים שהם בעצמם רצו להיות פה עם כל הקושי שהיה בקו מכבי. המטרות שלנו לשנה הקרובה הן גם מטרות לטווח הקצר וגם לטווח הארוך. אנחנו רוצים לשים כל יום על הפרקט קבוצה אנרגטית ואקטיבית. אני רוצה להודות להנהלה David Luton, who is USC Los Angeles, and very happy to be here and be assisted. Is there... It also gives our fans enough.